מה קורה אנשים? קוראים לי דניאל. לחברה טובה שלי עדן היה חלום לקבל את הכדורים שיש מעל מפעל הפיס, מעל הדוכנים. דיברתי ככה עם החבר'ה של מפעל הפיס והצלחנו לארגן לה את זה, ועכשיו עוד מעט תיכנסו ותראו אותה מופתעת עם הכדור. לא, פשוט נוסיף את זה. נכנסת עם הבובה הענקית הזאת. אני נכנסת. יאללה. מזל טוב עדן! מזל טוב! אוקיי, זה ממש מביך. במולדת צלם, תסתכל על הצלם, תסתכלי. נכון רצית את הכדור הזה של הפיס? איפה הם? אתה הבאת את המתנה של דניאל? חמוד קטן, נכון? זה ממש מתאים? זה לא ממש מתאים? זה לא יצטרך מיד, זה גם משהו, לא? כדור קטן, ידע כל הפות כאלה, שזה סבבה. שקר עצמם. גם מילים? הבוקר לא אשכח כשטמנת ראשך בתוך הקר, אור השמש על האוהל נח וראשי הלום שיכר, כשלחשתי באוזנך את שמה את ידיי אספת ביד קרה. תודה, תודה, תודה. כאילו כולם ידעו חוץ ממני? כן? זה הולך לחפק, כן? את רצית את הבובה? נכון. אז אמרתי לך שאני אביא לך את הבובה. ולא האמנתי לך. לא האמנת לי. דיברתי עם כמה בחורים של מפעל הפיס. ושם התגלגלו דברים. ואיך זה הגיע לארץ? יצרו קשר איתנו, אנחנו חברה שעושים בשביל מפעל הפיס הגויים. אוקיי. מיתוס גדולים. מיתוס! תודה למיתוס, תודה למפעל הפיס. אני יצרתי את השיר. שואו, דניאל, מה זה תודה? תודה. מתנת הלוטו, הכל אפשרי.